יפתח פה הכל, והשמש תעלה פה, וזה לא יהיה סתיר אל האור השכינו, זה האור שיצא מפה מהמוכן הזה, וכאן הכל יהיה פתוח כלפי נזרוף, ויצא מיון מבייס השם, גם יצא אל המוכן הזה, גם כן דרך אותו שער, יצא משם, אני לא יודע איך הוא יוצא בסוף, איך הוא יוצא? יוצא דרך השער פה, המיון, שיוצא בהחלט, כן, יוצא, לא דבר עכשיו, מה? אפשר כן, אבל אחר כך הוא מכיר כולו מבטא. על כל פנים איך שהוא עדיין יוצא לכיוון מזרוק. אחר כך הוא יוצא לכיוון המזרוקי, ורק אחר כך הוא פונה לחצי עוליים הקדמוני, וחצי עוי אל היום האחרוי, שמיסטי דירוי, בימינו ביומנו, ושובו הם עובנו, ואיך שיעמדו רק בבל הרבייתי, והתגדיל, כולם הקוסו, והתגדילתי והתקדישתי, ונדעתי לאלה גוי רבי, ובימינו ביומנו היום. ועד הקדוש ברוך הוא, השם איש מלחמו, השם שמו, השם נלחם במצרי, הוא נראה את המלחמו, כמו שכתוב על כזה, יותר שור, הקדוש ברוך הוא, יש לענות, יש הוא לפקץ, לא מלחמו, יש כזה, תענות זה, והקדוש ברוך הוא, ככה נראה במצרים, השם איש מלחמו, בפי הסיימתי, השם איש מלחמו, השם שמו, וכאן המוקם הזה, ואז הוא אמור למצא הקדוש ברוך הוא ולא צריך השם ואיך פעם בגויים האם שיום לא חמור לדיבור כמו יום דירד לו ואו לא מלא על דייסי הקדוש ברוך הוא יבוא על השפילו שישבה היו עשה השפילו עלתה מפה ודרך פה, דרך השער פה, דרך השער המזרוק נרדה כאן שקודם הבאנו אותו דרך שמה יצא ובלשפילו נמדה לה הרבה ידע ואחר כך ילדה של השם ולא כאשר נגיד לך בגלל היה קרוב לדבר